הם התנדבו לשנת שירות. נראה לי שזו תחילתה של ידידות מופלאה. והאמינו שאפשר לעשות שינוי. עכשיו הם צריכים ללמוד להסתדר יחד. עוד אחד חוצפנית. פעם האחרונה שאת מקבל את המוזיקה ככה. תעזבי את זה. תעזבי את ג'סטין. המצב הזה לא יכול להימשך כך. ערוץ 23 מזמין אתכם לעשות שנת שירות עם החברים החדשים שלכם. לשם שינוי, בקרוב, ערוץ 23.